אני מאמין שמוצקין צריכה להתרחב דרומה, ואני מתכוון לקדם בקדנציה הזאת את המהלך שלנו לאיחוד עם קריית חיים, שכונת קריית חיים. אני חושב שלנו יש אינטרס לעשות את זה, אני חושב שלתושבי קריית חיים יש אינטרס להתמזג אלינו. אני מתכוון לצאת לקמפיין מסודר ולמערך הסברתי בנושא הזה, אבל זה ברמת החזון ולאיפה שאני חושב שצריך ללכת.